אנחנו יותר מהמקובל בזמן האחרון הולכים ומסתכלים לכל הכיוונים וכל תמונה וכל מילה, הכל מקבל משמעות חדשה. ספרו את זה לנינה טייב, שנראתה לאחרונה בכל מקום עם סכין שלופה ביד עד שהוחלט היום שהיא חייבת להיפטר מהסכין. כל סירנה של אמבולנס מקפיצה יותר מתמיד, העין נמשכת לכל אדם שהולך קצת מהר מדי ברחוב, זה אולי מוגזם, אבל זה די טבעי. בימים האלה ניתלו בכל פינה ברחבי הארץ התמונות האלה של הקמפיין האחרון של נינט לחברת ההלבשה התחתונה שהיא מפרסמת. שלטי החוצות בכל מקום, נינט, חמושה במנגו ובסכין מטבח. אז נכון, זו רק נינט והמנגו בסיאו, אבל בחברת דלתא החליטו שהתמונה, שצולמה רגע לפני גל הדקירות, לא רגישה ולא מתאימה למצב. בחברת האופנה הוחלט להסיר את כל השלטים לאלתר, והפיקו שלט חדש, הנה הוא, נינט עם המנגו, אבל בלי הסכין. תודו שזה תורם יותר לתחושת הביטחון האישי. נינט עצמה בכלל בניו יורק עכשיו, היא הוזמנה להופיע בעיר וגם שרה בסוף השבוע עם בעלה יוסי מזרחי באירוע הפרידה הרשמי משגריר ישראל באום רון פרוסור. הכל יכול לקרות, מאהבה נתפרת. היא שרה, הצטלמה להם ספור תמונות סלפי עם האורחים, ברור, אפילו אברהם גרנד שהיה אורח באירוע לא ויתר, יוסי בעלה בתפקיד הצלם. הכל יכול לקרות, רכבת שדוהרת, וכי אף פעם לא עוצרת.